ויקחו אליך שמן זית זך, כתית למאור, להעלות נר תמיד. ידוע שבפרשת השבוע שמו של משה רבנו לא נזכר. ומה שמשה רבנו אמר, ואם אין מכן אינה מספריך אשר כתבת, אז הקדוש ברוך הוא חיכה כביכול עד הפרשה הזאת. כל פרשה אמר טוב, משה אמר לו את זה בפרשת כי תישא. אז בכי תישא אמר ויקל, למה לכתוב את זה בויקל? יש עוד פרשה, יש עוד זמן, עוד זמן, עוד זמן, עד שהגיע לפרשת תצווה. טוב, זה רק רמז, כי יש עוד כמה פרשיות שמשה רבנו לא נזכר שם, אבל בכל אופן, כללת חכם, הגמרא אומרת, אפילו על חינם היא באה. לכן האדם צריך מאוד להיזהר בלשונו. והנה, משה רבנו אמר, מחן אינה מספריך, נמחה שמו של משה מהפרשה. רק שהשאלה נשאלת, אני לא מבין, משה רבנו, משה ראיה מאמנה, בא עם טענה כזאת לקדוש ברוך הוא, ריבונו של העולם, אני מוכן שתמחה את שמי, רק בשביל שתסלח לעם ישראל. מה, זו תורה וזו שכרה? זה הפרס שאתה נותן למשה רבנו. משה אמר, מחן אינה מספריך אשר כתבת. אמר לו, יאללה, בסדר, אני הולך למחוק אותך. היית צריך לכתוב אותו בכל פרשה פי כמה ממה שהוא כתוב, רק בשביל זה, רק בשביל המסירות נפש שהייתה לו לעם ישראל. היה אומר רב מוישה מורדכי הללוב, היה איש אלוקים קדוש, אני לא זכיתי לראות אותו, אבל בילדותי הוא נפטר בבני ברק, ומור אבי היה הולך לטישים שלו בליל שבת. היה יושב, היו מביאים לו איזה קערה של דייסה קטנה, והיה צנום, אני ראיתי תמונות ממש סמוך לזמן שהוא נפטר. והיה ככה, היה יושב ליד השולחן של הזה, מרים את הכף בליל שבת, מרים, שבס קודש, שבס קודש, ככה, שבס קודש. היה, רב גרוסמן סיפר, הוא אמר, עיניי ראו, הוא אומר, אני ישבתי, הייתי יושב לידו בשולחנות בשבת, הוא אומר, הפנים שלו ביום שבת והפנים שלו ביום חול זה בן אדם אחר. אתה רואה על הפנים שלו בן אדם אחר. בשבת הוא בן אדם אחר, זה לא אותו בן אדם. הוא היה משהו מיוחד. פעם אחת, ביום שישי, הנכדה שלו, דומני, הייתה מקשה ללדת. עד סמוך לכניסת שבת עדיין לא היה שום בשורות, לא היה שום זה, שום כלום. טוב, כל השבת עברו ככה, והוא היה מוציא שבת מאוחר מאוד. היה ממשיך עם הסעודה השלישית עד מאוחר. מוצאי שבת, עוד בצאת, מיד, תכף מיד בצאת שבת, צלצלו מירושלים לבני ברק, אמרו, תודיעו לרבא, שברוך השם הכל בסדר, הכל עבר טוב ונולדה בת. אז בא גבאי, הרב קרקובסקי, קראו לו, בא והרבי ישב ככה בסעודה שלישית, הוא לא... אז הגבאי בא ואומר לו, רבי, צלצלו עכשיו ירושלים, אמרו שהכל בסדר, הוא לא ענה לו. הוא לא ענה לו. לא התייחס אליו. אחרי זמן מה, אז הוא קרא לו. וכשהוא היה רוצה לגעור במישהו, אז הוא אומר לו, חכם, חכם. אז הוא אמר לו, למה הפרעת לי? אני לא הייתי פה. אני לא הייתי פה, בשביל מה הפרעת לי? היה יהודי מיוחד מאוד, איש אלוקים קדוש. אז הוא אמר, תשמעו, היום, כך הוא אומר, כשבן אדם עושה איזה דבר, אם יכתבו עליו למחרת כתבה שלמה בעיתונים, אז הוא שווה משהו. אם לא פרסמו אותו, אז הוא לא עשה כלום. אומר, זה בעולם השקל. אצל משה רבנו הפרס הכי גדול שיכול להיות זה שלא תכתוב אותו. משה רבנו אמר לקדוש ברוך הוא, אם אין מחן אינה מספריך אשר כתבת, אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, טוב, מגיע לך סוכריה. מה הסוכריה הכי גדולה שיכולה להיות? והאיש משה ענב מאוד מכל האדם. אל תפרסם אותי בכלל. אל תגיד, זה לא אני כלום. לא פרסמת, זה הפרס. אז זה גוף הפרס שהקדוש ברוך הוא נתן לו שהוא לא כתב את שמו בפרשה. פרשת תצווה. רבי יצחק מבורקי היה אומר, ואתה תצווה את בני ישראל. משה רבנו הגיע למדרגה כזאת, שהקדוש ברוך הוא אומר לו, זהו, אנחנו כבר הגענו למדרגה של ואתה תצווה. יש, בדיוק כשבן אדם רוצים שהוא יהיה מנהל עסק, אז כל זמן שהוא חדש במקצוע, אז בא מישהו אומר לו, תשמע, תעשה לי איזה מחיר, תעשה לי משהו. אז הוא אומר, שמע, בעל הבית לא יכול. בעל הבית לא מסכים למחיר. הוא עדיין מרגיש, זה לא אני, זה בעל הבית. העסק זה כבר בן חורג שלי. בעל הבית לא מסכים.
אחר כך, כשהוא כבר נכנס עמוק יותר, הוא מרגיש קצת, כבר יותר שלו, אז הוא אומר לו, תשמע, זה לא משתלם לנו, פתאום זה כבר נהיה לנו. אני ובעל הבית שותפים. כשהוא כבר עמוק יותר, אז הוא כבר אומר לו, אני לא מסכים. כבר יכול לה, אני לא מסכים. זה לא משתלם לי, זה לא רווחי לי. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה תצווה את בני ישראל. זה כבר נהיה, אתה תצווה, ויקחו אליך, תגיד לבני ישראל, תיקחו, תעשו, תביאו אליי. זה אני מצווה פה. זה המתנה הכי גדולה שהקדוש ברוך הוא נתן למשה. משה, אתה כזה רועי נאמן, הסכמת שימחקו את השם שלך, ואתה תצווה. יש לך קרבה כזאת לקדוש ברוך הוא, שזה כבר לא וידבר השם אל משה, דבר בלי שמות, כדבר איש אל רעהו. ככה משה רבנו זכר, ואתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך שמן זית זך. בדרך רמז אפשר לומר, משה רבנו, מגיל ילדות, עוד בטרם שהוא ככה, עוד לפני שהוא נולד, אמא שלו הייתה, החביאה בכלל את זמן לידתו, כשהוא נולד, שמו אותו בארון, החביאו אותו, אחרי 3 חודשים לא יכלה עוד הצפינו, צרקו אותו ליאור, מסכן, איזה ככה ילדות נשמע לנו כזה, משהו מאוד אגדי, תראה מה זה, זה... אבי ואמא יעזבוני, והשם יאספני, הלך בלי אבא ואמא. משה רבנו אבל אומר, הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תשמע, אתה תצווה את בני ישראל. אתה, שעברת את כל הילדות הזאת, שעזבו אותך וזרקו אותך ליאור. אבל תראה מה צמח מכל זה שעזבו אותך, מכל זה שהיית לבד. הרי בסופו של דבר, בא פרעה, לקח אותך, גידל אותך על חשבונה בבית, עד שהיית בן 13. נכון שאחר כך ברחת והיית כל הזה עד גיל 80, אבל בסופו של דבר באת וגאלת את עם ישראל. אתה תצווה את בני ישראל, ויקחו אליך, שיקחו מוסר ושכל ממך, שיש שמן זית זך, בשביל לעשות שמן זית זך, כמה שהוא קטית, אז המאור שלו הוא יותר טוב. אדם צריך לדעת שכמה שיש קטית, אז המאור צומח. נכון שאנחנו אומרים, כולם בחוכמה עשית, הקדוש ברוך הוא, מה גדלותו של הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא, מאוד עמקו מחשבותיך, לא יכולים לעמוד, מי יעמוד בסוד השם. אבל לדעת, תכלית של האיסורים, זה שהאדם מקבל אותם, כמו שדיברנו על זה פעמים רבות, שכמה שקשה לאדם וכמה שהוא מתייסר, כולם בחוכמה עשית, אין פרץ, אין יוצאת, אין שום פספוסים, הכל זה במידה, במסורה, השם ישמור, בתחילת השבוע כולם שמעו, על האסון הגדול שהיה עם האוטובוס שהתהפך. אני כבר הספקתי לשמוע 3 סיפורים על אנשים שהיו בצד השני של המטבע. מה שהתפרסם למחרת, אולי אפילו גם באותו יום, הייתה אישה שהייתה בקופת חולים. היה תור ארוך אצל האחות שם במכבי. והיא צועקת, אוף, בוף, אני מפסידה את האוטובוס, האוטובוס יוצא ב9, מפסידה, מפסידה. והיא באמת פספסה את האוטובוס. והיא כולה יוצאת זועמת שהיא הפסידה את האוטובוס, ואחרי כמה זמן היא באה לאחות, הביאה לה, רוצה להביא לה משלוח מנות, הביאה לה עוגה. תודה שהעיקבת אותי פה, בגלל שהעיקבת אותי, אז הצלת את החיים שלי. הייתה אישה שכל יום ראשון הייתה לה קביעות שהיא הולכת לבקר את אמא שלה. כל יום ראשון היא יוצאת באוטובוס בשעה 9, הולכת לבקר את אמא שלה. וביום ראשון הזה, בבוקר, אז נסגר על הילד שלה, על האצבע שלו דלת לדלת, ומחץ לו את האצבע, הייתה צריכה לנסוע איתו לטרם, והיא בא בזה מתבשלת, ריבונו של העולם, זו תורה וזו שכרה, איפה המצוות, זה כיבוד האם שאני רוצה ללכת, למה אני זה, אז ככה צריכה להתעכב, אני צריכה להפסיד את האוטובוס, ויושב בשמיים משחק, נכון את מכבלת את אמא שלך? נו, אני הבטחתי למען יאריכון ימיך, אני צריך לקיים את השטר חוב שלי, למען יאריכון ימיך, את מכבלת את אמא שלך, נכון? אז אני צריך לדאוג שלא תתבכי עם האוטובוס. אבל באותו רגע אז היא מתבשלת, אוי, אבל למה? אבל ככה, אבל למה? אבל תבין שמה שמעכבים אותך, זה לא, זה משהו מחושבן, זה משהו טוב. היה עוד יהודי שסיפר שהוא רגיל כל יום לנסוע באוטובוס הזה. באותו יום הוא גם כן קיבל כאבי ראש חזקים, נוראים ואיומים. הוא לא יכול לנסוע. ומאוחר יותר התברר, עודך השם כי ענפת בי. יראה שהכאב ראש הזה הציל לו את החיים. הגמרא אומרת, שפסיעה גסה נוטלת 1 מ-500 ממאור עיניו. כשבן אדם רץ, וזו פסיעה גסה, אז זה נוטל 1 מ-500 ממאור עיניו של אדם. מתי זה חוזר? זה חוזר, הגמרא אומרת, בקידוש הדבי שימשל, בקידוש של ליל שבת, אז הוא מסתכל, אז חוזר לו מאור עיניים.
אומרים בדרך רמז, כשאדם נכנס, ככה בן ישעיהו מביא בשם רבנו הארי, שהאדם נכנס בליל שבת לבית, אז יסתכל בשתי הנרות. נר, גימטריה, 250. שתי נרות, 250, זה 500. אז אומרים, פסיעה גסה, בן אדם הוא רץ, הוא הולך ככה בפסיעה גסה. למה אתה רץ? שלא להפסיד את האוטובוס. למה לא להפסיד את האוטובוס? מי אמר שאתה תפסיד את האוטובוס? אתה תגיע מוקדם לאוטובוס הבא. אומרים שרב חיים קניבסקי, אני לא בדקתי את זה, אבל אומרים שהוא אף פעם לא רץ לאוטובוס. מימיו, עוד מאז שהיום הוא לא יכול לרוץ, כי הוא מבוגר. עוד כשהיה קצעיר, למה? כי הגמרא אומרת במקומך, יושיבוך. בן עזאי אומר במקומך, יושיבוך. אז זאת אומרת שכבר נכתב לי על איזה כיסא, על איזה מספר באוטובוס אני אשב, באיזה מקום. אז מה פתאום שהאוטובוס יברח לי? לכל היותר אני אגיע מוקדם לאוטובוס הבא. אז אתה מבין, אם הוא מחושבן עם האמונה הזאת, אז הוא אף פעם לא ירוץ. לא, אני לא אשאל להפסיד את הרכבת, שאני לא אפסיד, שאני לא אפסיד, שאני לא אפסיד, שאני לא אפסיד. זה נותן אחד מ-500 ממאור עיניו. זאת אומרת, זה לוקח לך חלק מהאמונה שיש לך. כי אם באמת היית מאמין, אז בשביל מה אתה רץ ככה, כסוס כפרת? אומר, אבל בן אדם שהוא רץ, זאת אומרת שיש לו את החיסרון באמונה הזאת, אז הוא יכול לקבל את זה בחזרה. מתי הוא ישלים את האמונה הזאת? בליל שבת, כשהוא יעמוד ככה עם הגביע ויגיד, ויחולו השמיים והארץ, ואז תעיד שהקדוש ברוך הוא ברא את השמיים בשישה ימים, והקדוש ברוך הוא מצוי במשגיח, ואז תכניס לך, תחזיר לך את את המאור העיניים שהפסדת במשך השבוע, בריצות האלו, עכשיו תחזיר לך את זה בחזרה. זה עכשיו חוזר. זה תקבל בשבת. ואתה תצווה שהקטית, זה קטית למאור, אדם ידע, פר יהודי שהיה בירושלים, אומר שהוא קם בבוקר מוקדם. ובגלל שהוא קם באשמורת הבוקר מוקדם, הוא מגיע למקווה ראשון, אז אומר שנתנו לו מפתח של המקווה. שהוא יפתח את המקווה ופעם אחת, לילה אחד הוא קם, והגיע למקווה, היה לילה חורף, קר מאוד, הגיע למקווה, ראה שהוא שכח את המפתחות בבית. עכשיו שכח את המפתחות, צריך ללכת עכשיו. אז בהתחלה הוא אמר, חשבתי לבטל את זה. אמרתי, טוב, הלילה אני לא אלך למקווה, אני אדלג על זה. אבל נזכרתי שרבי שמחיים זוננפלד אמר, שאלו אותו מה ראה להקפיד בתבילה, אז הוא אמר שאם גוי על ידי שהוא טובל אז הוא נהיה יהודי, כמובן אחרי מילה וגירות, אז אם גוי יכול להיות יהודי אחרי תבילה, אז יהודי שטובל, ודאי שהוא יהיה יהודי יותר טוב אחרי התבילה. תבילה יכולה לעשות מגוי יהודי. אז מיהודי לעשות יהודי יותר טוב, זה פשיטה. אז הוא אמר, טוב, אז החלטתי שאני אלך למקווה מרחוק יותר, ואני תוך כדי הולך, ותוך כדי, בן אדם תמיד אומר, אוף, אבל עכשיו אני צריך ללכת, וזה... הוא אומר שאחרי כמה ימים, אז הוא שומע שניים שהגיעו שם למקווה, באותו לילה, אחריו, ואז אומרים, אל תשאל. באותו יום לא היה מקלחות, לא היה מים חמים בזה, לא היה... אז הוא אומר, תודה רבה לקדוש ברוך הוא, עכשיו אני מבין שלפני כמה ימים פספסתי, כי הקדוש ברוך הוא ריחם עליי, הוא לא רצה שאני אתקלח במים קרים, ולא היה מים חמים בבריכות, אז הוא השכיחו ממני את המפתח בבית, בשביל שיהיה לך מים חמים נורמליים במקווה השני. אבל בן אדם באותו רגע הוא לא קולט, אז הוא רוצה להבין את הכל מזומן כרגע, שהכל יהיה בהיר ונהיר. אדם צריך לקחת ולדעת, יש מישהו גבוה מעל גבוה שמבין הרבה יותר ממנו, לא קצת. גם אם הוא לא מבין, סמוך על מישהו שמבין יותר ממך. נכון שבעיניים שלנו קשה, אבל זה האדם צריך לקחת תמיד את המוסר השכל לעצמו. ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לכהנו לי. עד שכקדוש דקדק, הזה ואתה אקרב אליך את אהרון אחיך ואתה אקרב אליך. ו... למה באמת זכה אהרון לכהונה? ידוע שהקדוש ברוך הוא הפציר במשה רבנו שבעה ימים. לך, תגאל את עם ישראל, לא הלך. לך, לא הלך. עד אחרי שבעה ימים אמר לו, והנה אהרון אחיך הלוי יוצא לקראתך ורעך ושמח בליבו. מה זה והנה אהרון אחיך הלוי? אם אתה אומר אהרון אחיך, אין יודע שהוא לוי, אלא אהרון אחיך שעד עכשיו היה לוי. מעכשיו הוא יהיה כהן. אתה היית צריך להיות כהן והוא לוי, ובגלל שלא רצית ללכת, אז אני הופך את היוצרות, אתה תהיה לוי והוא יהיה הכהן. משה לא רצה ללכת.
משה רצה לכבד את אהרון. נכון, רצה לכבד. ואף על פי כן, צריך לדעת שהקדוש ברוך הוא אמר לך, תלך. טוב. שתקמונה. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך. אתה, שאתה גרמת את זה שאתה תצטרך להקריב את אהרון אחיך. אתה בסירוב שלך, שלא רצית ללכת, בגללך תקריב עכשיו את אהרון אחיך לשרתו. אבל יש כאן דקדוק. כתוב, ואתה הקרב אליך את אהרון אחיך. מה זה הקרב אליך את אהרון אחיך? לא מספיק לומר, ואתה הקרב את אהרון אחיך ואת בניו איתו מתוך בני ישראל לך אהרון לי. למה זה הקרב אליך? רק אומרים ככה, יש שני סוגים של קדושות. יש קדושה שהקדושה היא קדושה מצד עצמו, ויש קדושה זה קדושה ביחס, כמו הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. יש פעמים שהקדוש ברוך הוא רוצה להמליץ יושר על עם ישראל, אז הוא אין ברירה, עם ישראל לא הולכים כמו שצריך, אבל הוא מסתכל ביחס לגויים והריבונו של העולם. תראה אלה הגויים, אוכלים ושותים, שותים בתת, שותים בתף, הכל ביחד. ראית פעם גוי שאחרי התפילה שלו, אחרי הסעודה שלו, עוד ילך להתפלל? ילך לשיעור תורה? ראה עם ישראל בשבת, אחרי סעודה שנייה, נתת להם שיוכלו וישתו, ואחרי זה הולכים לסעודה, הולכים למנחה, הולכים לשיעור. זה המדרש אומר, לכן אנחנו אומרים, ואני תפילתי לך השם עת רצון. תראה ריבונו של העולם, אמר דוד, אנחנו לא כמו אומות העולם. אומות העולם אוכל כבש, יושן כמו חמור אחר כך. אנחנו אוכלים, אחר כך הולך ללמוד. אז הקדושה, הדרגה של עם ישראל, לפעמים היא ביחס לאומות העולם. אבל הדרגה המיוחדת יותר, זה לא צריך להעריך ביחס לאומות העולם. אנחנו מצד עצמנו, בלי קשר לאומות העולם. גם אם כולם היו טובים, אנחנו הטובים שבטובים. זה הרבותא של עם ישראל. הן עם לבדד ישכון. ובגויים לא התחשב. לא צריך להשיב אותם ביחס לגויים. הם מצד עצמם, כשאתה מסתכל עליהם לבד, הן עם לבדד ישכון. זה ההבדל בין אברהם לבין נוח. נוח בדורותיו. אבל אם היה בדור של אברהם, לא היה צדיק. אברהם מצד עצמו. איפה שתשים אותו? גם תשים אותו ליד משה רבנו. גם אברהם אבי האומה. משה ואהרון, הוא אהרון ומשה. אהרון גם היה שקול כנגד משה. אבל הבנים של אהרון, הם לא היה כמו משה ואהרון. הם הקדושה שלהם, קדושת הכהנים, רק ביחס לעם ישראל. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ואתה הקרב אליך, צמוד אליך, בשווה אליך, את אהרון אחיך. אהרון הוא שווה אליך. אבל את בניו איתו, זה רק מתוך בני ישראל לך אנו לי. בניו איתו, זה רק ביחס לקדושה של עם ישראל. הם לא כמו אהרון ומשה. הוא משה ואהרון, הוא אהרון ומשה. זכותם תגן עלינו, שהקדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותנו. נזכה לראות אותם כהנים על כהנים במשמרת שלהם. אהרון הכהן הם שמונת הבגדים שיעמוד, יכפר על עם ישראל. הקדוש ברוך הוא יחיש לגאול אותם בגאולת עולמים. במהרה בימינו, אמן. שלה לילה האחרון, התיקון האחרון של ליל שובבים, שובבים תת. אומרים שכל שנה יש לנו שובבים. בשנה מעוברת עושים שובבים תת. למה? כי כל שנה, אז אנחנו שובבים, ואז בפרשת משפטים, פרשת משפטים יוצא פרשת שקלים. אז אנחנו קוראים בפרשת משפטים את פרשת שקלים, ושם אומרים לכפר על נפשותיכם. אז זהו, כבר יש לנו את הכפרה. אבל כשיש שנה מעוברת, אז עוד לא, בפרשת משפטים זה לא פרשת שקלים. אז לא, עוד לא קראנו את פרשת שקלים, אין לכפר על נפשותיכם. אז מוסיפים את זה עד תצווה. שאז עדיין לא הגיע פרשת שקלים, אבל במנחה כבר נקרא את פרשת כתיסה לכפר על נפשותיכם, ואז זה מספיק, לכפר על נפשותיכם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר.